אחים ואחיות אהובים ויקרים, בגלל חשיבות הדברים שאני אעלה פה, אבקשכם בכל לשון של בקשה, ברגע זה שהסרטון מגיע אליכם, תשתפו אותו בכל דרך אפשרית. צדיקים גדולי עולם, נסתרים, קדושים אמיתיים, ביקשו שאני אמסור את המסר הבא, אבל לא רק הם. יש נשמות שהתגלו מהעולם העליון, נשמות של קדושי עליון, שביקשו גם שנביא את המסר הזה. אנחנו נמצאים בתקופות שהציבור שם לב, תקופות קשות מאוד לעם היהודי, תקופות של גורמות ללחץ, מתחים גדולים בחיים. החיים של כולם משתבשים וימשיכו להשתבש. אלוקים מוביל פה את העולם למציאות אחרת לגמרי, מה שהורגלנו אליה. העולם שחיינו בו לא יחזור להיות כמו שהוא היה. אנשים חווים חוויות לא פשוטות, חלק מזה, חלק ענק מזה, זה רק תרחיש של הכנה לקראת תקופה חדשה שבאה לעולם. אנחנו עומדים לפני מלחמות ערות גורל, מלחמות שיתפסו את כל העולם ביחד, יהפכו את הכל למין סחרחורת אדירה של צרות, קשות מאוד. אני לא באתי להלחיץ אתכם, תקשיבו את הסרטון עד הסוף. מהפכות אדירות הופכות לעבור על העולם וגם על ארץ ישראל. מה הולך להיות פה? מה התרחישים שיש פה? תרחישים קשים, לא נעימים בכלל. כל זה הכנה לקראת העולם המדהים שלפנינו, עולמו של מלך המשיח. אנחנו נמצאים בשלבים האחרונים ממש לפני שהכל פורץ. טיפות החול האחרונות בשעון החול שלנו ושל העולם כולו. עולמו של מלך המשיח שאנחנו צועדים לקראתו לא יהיה העולם שאנחנו חיים בו כרגע. אין מקום בעולם הזה לזימה, לרדיפה אחרי נשים, לרדיפה אחרי כסף, לרדיפה אחרי כבוד. לאינטרנט, אין מקום לזה ששמה. העולם הזה עולם טהור, זך, אציל, עולם של קדושה וטהרה, עולם של 100% חיבור לבורא עולם. עולמו של בית המקדש השלישי, לראות פה את התנאים, את כל קדושי העולם שחיים איתנו פה, לא יצטרכו את צהל ולא יצטרכו כלום, לא יהיה מקום לבתי חולים ולא יהיה מקום לבתי כלי, כל זה לא יהיה. יהיה עולם של קדושה וטהרה, עולם שכולנו רוצים להגיע לשם. הכל יהיה טוב שם, הכל יהיה טהור שם, אבל, ואבל ענק, קדושי העולם, אלה שחיים איתנו ואלה שנפטרו, צועקים ובוכים מרה. אנחנו חייבים לחזור בתשובה ומהר לחזור בתשובה. כולנו, ומדובר פה על חילונים ומסורתיים ודתיים וחרדים ורבנים, לחזור בתשובה ומהר. זה תלוי בנו איך שזה יהיה. כרגע, אם זה יקרה כרגע, זה אסון אם זה יקרה כרגע. אבל זה עדיין לא קורה. זה עומד לפרוץ, מחכים לנו. כל אחד, הגברים חייבים להשתנות בצורת החשיבה שלהם. יותר לשמור על הקדושה שלכם. לא להיכנס לאינטרנט למקומות מזוהמים. להפסיק לפגום בברית, להפסיק להסתכל על נשים. להיות יותר קדושים. יותר להתחבר ללימודי התורה. נשים, להתחזק בצניעות שלכם. כמה נשמות ביקשו ובוכים ובוכים השורים בשמיים על חוסר הצניעות. על הניעוף, על החטאים שנשים מחטיאות גברים. על חוסר תרת המשפחה שיש לנשים נשואות. דברים יש להם את הבעיות שלהם, לך יש את הבעיה שלך. אלוקים רוצה שנהיה קדושים, אין מקום לדברים האלה בעולמו של מלך המשיח, אין מקום לדברים האלה. שבת קודש, ודאי שאתה שומר, יכול שאתה שומר את השבת, יכול להיות, אבל איך השבת שלך נראית? ואם אתה עדיין לא שומר את השבת, תתחיל מיד לשמור את השבת, אלוקים לא מוכן לוותר על זה. חסדים, אחים יקרים, חסדים, להיזהר ברכיליות, להיזהר בכל הנושאים שבאדם לחברו, להיזהר באדם לחברו, להיזהר, לא לדבר על אף יהודי, לא לצער אף יהודי, לא לפגוע, לא להקוץ, לא ללעוג, לא לשלוח וואטסאפים בדיחות, להיזהר, להיזהר, להיזהר. ואם תתחולל המהפכה פה, אל תחכה למהפכה עולמית, המהפכה שלך, תיקח את עצמך, אתה חי למשפחה שלך, אתה חי לחיים שלך, אתה חי לשנות פה דברים בעצם זה שאתה תתחזק, כוחו של היחיד. אתה מקבל עצמך קבלות, אני מתחיל ללמוד תורה, אני מתחיל להיזהר בקדושה שלי. אני מתחיל לשמור את הפה שלי באדם לחברו, באדם למקום, אותו דבר את. אם כל אחד מאיתנו, כל אחד מהצופים האלה יפיץ את המסר הזה, אנחנו נוכל לעצור ולשנות את הגזירות הקשות האלה. אנחנו נוכל לעצור את מהפכות העולם, את הצרות שיהיה חס שלום ליהודים בארץ ובעולם. העולם מקבל את המכות שלו, אלוקים יש לו חשבון ארוך עם כל העולם הזה. יחסל פה חשבונות עם כולם. אבל העולם לא מעניין אותנו, מה שמעניין אותנו זה היהודים בארץ ובעולם כולו. אחים יקרים, בדקה הזו, כל אחד ייקח לעצמו עכשיו את הקבלות, הנשמות בוכות ואומרות, תקבלו קבלות להשתנות,
קבלות להשתנות ותשתנו ממש. כל אחד ייקח עצמו, את השבת לחזק אותה, באדם לחברו לחזק, לימודי התורה שלנו, הקדושה שלנו, כל אחד אישה בדברים שלה, גבר בדברים שלו, לא לוותר, והרבה לדבר עם השם ולבקש את העזרה שלו, ואז אנחנו נזכה לחולל מהפכות, אנחנו נזכה להציל את עצמנו, את המשפחות שלנו, את העם היהודי כולו, ואנחנו נזכה לראות בית המקדש השלישי יורד מהשמיים על הר הבית, ונזכה להיות כולנו מאושרים ולרקוד ולשמוח ולהגיד לבורלם תודה רבה ששמענו לכל המסרים שקיבלנו. אחים יקרים, כמו שאמרתי בהתחלה, לשתף בכל דרך אפשרית, זה בידיים שלנו להביא את הגאולה ברחמים עצומים. בהצלחה.